להתהלך בארץ בטר מלווה מכה ובדי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל יחבקו אותך דרכיה של הארץ הטובה אחרת, זה אנשים אחרים, זה רמה אחרת, זה ידע אחר, וזה גם תוצאה אחרת. המוסד שיסד הנשיא השני של מדינת ישראל, חוקר קדמוניות הארץ, מה יכול להיות יותר טוב ויותר איכותי מזה? הצוות הטוב ביותר, התלמידים הטובים ביותר, הארץ היפה. ולהתהלך בארץ, בתרמיל ובמקל, ובדי תפגוש בדרך. שוב את ארץ ישראל להתהלך בארץ בתרמיל ובמקל ובדי תפגוש בדרך שוב את ארץ ישראל. אתה רוצה קורס טוב, אתה צריך לבוא לטוב ביותר, את הסיירת של הקורסים. זה פה ביד בן צבי.